וגם יהי רצון שזכות הלימוד יהיה גם לרפואת כל חולי עמו ישראל, מי שצריך רפואה, ובפרט אוהד בן זילפה. אוהד בן זילפה למשפחת מאור מאבן יהודה, שאמרתי לכם שנפל עליו ברסל כבד, 1.5 טון נפל עליו על הרגל, ברוך השם. אבל זה חסדי שמיים, ברוך השם. אתמול היינו אצלו בבית חולים, אנחנו נבקר אותו. משפחת מאור ושרבי. שרבי. מאור ושרבי. והלכתי עם נאור על קלעי לבקר אותו בבית חולים מאיר. ניסים, ברוך השם. תראו מה זה שבן אדם רואה לו איזה מהלך בחיים, והוא רואה את הכל לטובה, והוא רואה פתאום איך זה נפל, וזה פתאום נעצר מהזה, ולא נפל עליו כל 1.5 טון על הרגל. נפל, ריסק לו את 2 הרגליים, ברוך השם, הצילו לו את הרגליים. היה צריך בהתחלה חשבו על קריטה, חס שלום, אבל ברוך השם 2 הרגליים ניצלו לו, והוא ברוך השם בהתאוששות עכשיו אחרי הרבה ניתוחים. גם הקדשנו לו את השיעור הקודם, וגם בעזרת השם את השיעור הזה, בשביל שנהיה ביחד. אז אנחנו לא מתרפים מדברי תורה כמו שכתוב, אלא שזכות הלימוד יהיה גם לרפואתו ולרפואת כל חולי עמו ישראל. אז באמת בפרשה שלנו כתוב, אנחנו בפרשת יתרו, פרשת יתרו, קבלת התורה, 10 הדיברות, ואיך חכמים אומרים? כפה עליהם הר כגיגית, ואמר להם, אם מקבלים אתם את התורה, מוטב, יהיה לכם טוב, ואם אין, שם תהיה גבורתכם. אתם מכירים את הגמרא הזאת במסכת שבת? שמעתם עליה? הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא כפה עליהם הר כגיגית, על עם ישראל, כפה עליהם את הר סיני כמו גיגית, ואמר להם, אם אתם מקבלים את התורה, מוטב, יהיה לכם טוב, ואם אתם לא מקבלים, שם תהיה גבורתכם. ופה נשאלת השאלה, שואל הרב, למה הוא לא כפה על הגויים? שזכית לכוון לקושיית הגויים על הקדוש ברוך הוא. עיין מסכת עבודה זרה, שם יש תשובה. לא צריך אותם. עשה איתם ניסיון, לא נפתח את זה. שואל הרב, לכאורה מה זה הכפייה הזאת? מה זה כפייה דתית? מישהו יגיד לי מה לעשות? מישהו יגיד לי אם לשמור שבת? בעולם הזה אדם עושה מה שהוא רוצה. מישהו הכריח אתכם להישאר אחרי תפילת ערבית לשיעור תורה? מי שלא רצה, פשוט עשה ריטרן והלך הביתה. ואם לא נעים לו מהרב, אז הוא עשה ריטרן לפני עלינו שבח, או בשיר למעלות. לא נעים ללכת. מה אתה מתבייש מהרב? יש בקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא נתן לך לקום בבוקר היום. ברוך השם, הלכת. הלך לשיעור אחר, אשריך על הקו זכות. איי. אני זוכר שהייתי בישיבה, אז אצל הרב אלבז, ישיבה לבעל התשובה. לפעמים אנשים באים עם אורות גדולים, לפעמים אורות קטנים, לפעמים בלי אורות, לפעמים זה אורות של לד, זה לפעמים נורת הגס, כל אחד לפי האורות שלו. אז היה שם גניבה בחדר, גנבו כסף למישהו מעתיק, וזה. והיינו שם 10 בחורים בתוך החדר, ברחוב יואל 14. אז אחד מהבעלי תשובה שהייתנו בחדר, אז ניסינו לברר מה היה, מי, פה, שם, וזה. אז הוא אמר, מסתם הגוי. למה אתה מחייך, דורון? מסתם הוא הלך לשיעור אחר. מישהו יכול לעזוב את השיעור פה? אם הוא עוזב את השיעור פה, ודאי שהוא אנוס והוא הולך לעזור לאשתו בבית, או שהוא טרוד בחשבון הבנק. נחזור אלינו. אומר הקדוש ברוך הוא, כפה עליהם הר כגיגית, ואמר להם, אם מקבלים אתם את התורה, מוטב, יהיה לכם טוב, ואם לא, שם תהיה גבורתכם. מסביר הרב, אין פה שום אונס. הקדוש ברוך הוא לא אונס את היהודי, תעשה מה אתה רוצה. הקדוש ברוך הוא אומר לך, פה בעולם הזה, תהיה פה, תעשה מה אתה רוצה. הבחירה בידך. אחרי 120 שנה, נפתח את החשבונית, ונראה מה לקחת, מה גבית. שם תשלם כבר מה שלקחת, מה שגבית. תגיע לקופה, תשלם. בינתיים תמלא מה אתה רוצה בתוך העגלה. תמלא, בסוף. מסביר הרב, הקדוש ברוך הוא בא ללמד את עם ישראל, שמקבלים את התורה בפרשת שבוע שלנו, קבלת התורה. שמקבלים את התורה, אומר הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם. עכשיו עם ישראל, אחרי קבלת התורה, תדעו לכם, שעכשיו העולם הזה
יהיה בעיניכם כחושך גמור. חושך. ולכן גם המשיל לגיגית. כפה עליהם הר כגיגית. למה גיגית? כשאדם נמצא מתחת לגיגית, בתוך גיגית, מה קורה לו? הוא רואה משהו? למה הוא לא אמר נפה? כפה עליהם הר כנפה. הנפה יש לה חורים, שיהיה קצת אור מלמעלה. לא. אומר הרב יגן, כפה עליהם הר כגיגית. גיגית היא סותמת אותך. יש לך חושך. עכשיו אומר להם הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני נותן לכם את התורה, קיבלתם את התורה. מי ירד על הר סיני? כל העולמות העליונים וקודשא בריך הוא ירדו על הר סיני. אמר להם הקדוש ברוך הוא, עכשיו, אם מקבלים אתם את התורה, אם אתם תקבלו את מה שיש מעל הגיגית, מוטב, יהיה לכם טוב. אתם תתחברו לאור הגדול. אתם תתחברו לקודשא בריך הוא. דרך התורה. אז אתם תיצרו כל מיני חורים בגיגית על ידי שיעור תורה, על ידי תהילים, על ידי תפילה, על ידי תפילין, על ידי שמירת שבת. אם מקבלים אתם את התורה שנמצאת מעל הגיגית, מוטב יהיה לכם טוב. החיים שלכם יהיו טובים. ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. לא, אני לא אעשה לכם שום דבר. יש לך בחירה חופשית מה לעשות פה בעולם. החשוך הזה, כמו שאומר מסילת ישרים. אבל תדע לך, אם אתה לא תתחבר, שם תהיה קבורתכם. למה? כי יהיה לכם חושך. בתוך גיגית יש חושך. ואז אתם לא תבינו כל מיני דברים שקורים בעולם. ולמה קרה זה, ולמה קרה זה, ולמה קרה זה. אבל כשאתה מתחבר עם התורה הקדושה, אז אתה מבין הכל. ואתה מבין שהכל זה לטובתך, וכל מן דעביד רחמנה, וגם זו לטובה. אז בשביל זה אנחנו פה עכשיו. ללמוד איזה הלכה קטנה בהלכות שבת, ולהתחבר למה? להתחבר לאור הגדול שנמצא מעל הגיגית, שזה התורה הקדושה. לא להישאר בחושך של העולם הזה. אז דיברנו בעזרת השם, ואמרנו, האם שאל אותי מישהו מהקהילה אצלנו פה, שבוע שעבר היה שבת גשומה, וגם השבת תהיה גשומה, אז הוא אמר לי, האם מותר לי לבוא עם מטריה בשבת לבית הכנסת? אז אמרתי לו, ודאי שלא. למה? איפה כתוב בתורה? אתם מכירים את השאלה הזאת? איפה כתוב בתורה שאסור להדליק פלטה חשמלית בשבת? לא כתוב שאסור להדליק פלטה חשמלית. אז אולי מותר? האם פלטה זה אש? כי כתוב לא תבערו אש בכל משמעותיכם. ככה לומדים הקראים. אלא מה? תדליק את הפלטה חשמלית, שב עליה. אם תשרף, זה אש. אם לא תשרף, זה לא אש. למה אתה מחייך? זה התורה שבעל פה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה שבעל פה. החכמים באים בכל דור ודור ומסבירים לנו בדיוק את הפירוש של התורה הסתומה. התורה שהיא חתומה וסתומה, החכמים מסבירים לנו בדיוק, בין בגמרא ובין בכל דור ודור. באים החכמים בדורנו אנו ושואלים, יש איסור לבנות בניין בשבת, זה מובן? זה ודאי, זה כולנו יודעים. שמה? שאסור לבנות בניין בשבת. כמו במשכן, שבנו את המשכן, לא בונים. לא ניכנס לזה. באו חכמים ואמרו, אל תעשה גם אוהל בשבת. למה? גזירה שמא תבוא לעשות קבע, בניין קבע. אל תעשה בניין עראי, שאוהל זה בניין עראי, שמא תבוא לעשות בניין קבע. אם נתיר לך לעשות כל מיני אוהלים למיניהם, וגגות חד פעמים, לשעה, לשעתיים, ליום, ליומיים, עד 7 או 8 ימים, או חודש ימים, אל תעשה את זה. כי אם נתיר לך להתחיל לעשות גגות בשבת, אז מחר מחרתיים אתה תבוא לקחת באמצע יום חם או יום גשום, תבוא לקחת את הסנטף שהיה מגולגל לך, ואתה תפרוס אותו על הפרגולה ותדביק אותו שם. בטעות. למה? כי מה הבעיה? עשיתי סדין שבוע שעבר. שבוע שעבר שמתי סדין. היה מותר לעשות סדינים עם כלונסאות, כי זה אוהל עראי, זה לא דומה לי בכלל לבניין. באו חכמים ואמרו, אסור לעשות אוהל אפילו עראי בשבת. למה? שמא יבוא לעשות אוהל קבע. מה זה נקרא אוהל עראי? ראיתם פעם את הילדים בבית? הילדים בבית לפעמים בשבת משתעממים, אז מה הם עושים? הם לוקחים לעץ בקיץ, או לכיסאות ולשולחנות ולספרי קודש בחורף. מותר לקחת ספרי קודש מהארון, לשים על הסדינים שיחזיקו להם את הזה?
אז אתם מתירים לנכדים שלכם או לילדים שלכם לעשות את זה? גם אני לא מתיר להם. אני אומר להם, תיקחו אנציקלופדיה, ולא תלמודית. אנציקלופדיה אביב. כשהייתי קטן, היה אנציקלופדיה אביב. תיקחו אנציקלופדיה אביב. או אם בטעות נכנס לכם הביתה עיתון שאסור לקרוא אותו בשבת, אז אותו תשימו על הסדין. אבל הוא יתגלץ', כי העיתון הוא לא חזק. אז איך נרים אותו? עיתון זה מוקצה בשבת? לא ניכנס להלכות מוקצה. שימו לב, נחזור אלינו. אז הילדים רוצים לעשות סדין עם קלונסאות, עם סמיכה, עם כיסאות, להדפיס את זה ככה שיעמוד טוב. מותר בשבת? בבית כן. יפה מאוד, אסור לעשות אוהל עראי בשבת. אם הילדים עושים, מה תגידו להם? אם אתם יודעים, זה לא בונה, איזה בניין יש בזה? זה לא בונה. זה נקרא בניין עראי. אוהל זה עראי. שאתה שם סדין עכשיו, אדם יושב עכשיו במרפסת שלו, יש לו מרפסת והוא בשבת יושב, עונג שבת עם פופקורן וכוס קולה, ויושב וקורא מדרש תנחומה או רש"י על הפרשה, ופתאום השמש בא לו מול הקרה, מול השערות, מול הפוני או מול הקרחת, לא משנה, ובא לו השמש. אז מה הוא רוצה לעשות עכשיו? הוא רוצה להביא סדין, והוא ישים, יש לו שם איזה 4 קלונסאות, והוא רוצה לשים את הסדין. שהסדין הזה, מה הוא יעשה? יחצוץ לו מהשמש. מותר בשבת? לא. יפה מאוד, טוב שבאתם היום. אסור לעשות. מה זה המכשיר הזה? שאלה יפה, נגיע לזה אולי, כי אני לא רוצה לסבך את ההלכה. אם המכשיר הזה, אם היה פתוח או לא היה פתוח, יש בזה דיונים. העגלה צריכה להיות פתוחה טפח. אם זה היה פתוח טפח, מותר להמשיך אותו. אם זה לא פתוח טפח, אני לא רוצה להיכנס לזה. לענייננו אני רוצה להגיע למטריה. נגיע למטריה. ברגע שאדם רוצה לעשות גג אפילו מסדין, אסור בשבת. האם מותר שהחתן בר מצווה או החתן שהתחתן ורוצים לעשות לו עכשיו, ללוות אותו הביתה, אז מה עושים שמלווים אותו הביתה? שמים את הטלית. מה סדין? טלית, יפה. לוקחים את הטלית ומחזיקים אותה 4 אנשים ב4 הקצוות ומלווים אותו בשירים ומחולות הביתה. האם זה מותר בשבת? לא, אני גם לא בחבר. יש לו. למה זה מותר? לא. למה זה מותר? כי אתה רואה שעושים את זה? זה מצווה. למה זה מותר? למה אתה אומר יש חולקים? כי זה מצווה? אם זה הוכן לפני שבת. אז הרב אומר... מה זה לא לשמואל? אתה רוצה להעיל עליהם. אתה רוצה לעשות להם כיף, שיהיו למטה. יפה מאוד, לכאורה זה צריך להיות אסור, לפי הכללים שלמדנו. זה אוהל עראי. אומר הרב, יש להם על מה שיסמוכו. יש להם על מה שיסמוכו. לא להעיר. למה? איך הם מחזיקים את הטלית? בידיים. ממילא זה לא עכשיו כמו שאתה שם כיסאות עם סדין, או קלונסאות, או זורק איזה חתיכת סדין על הפרגולה שלך מהשמש. לכן, יש להם על מה שיסמוכו, שעושים כביכול עם הטלית הזאתי על החתן ללוות אותו. ועכשיו נגיע למטריה. שואל פה הרב, למה מטריה אסורה? לכאורה, אם אני פותח עכשיו מטריה בשבת, אני יוצר אוהל? אני צריך להעיל עליי מהגשם? כן או לא? אבל זה אוהל עראי, נכון? זה לא בניין קבע. זה אוהל עראי לשעה, שעתיים. מה? אני גם הולך לבית כנסת, וגם אני בדרך יעביר זקנה את הכביש. וואו וואו וואו, איזה רגש הכנסת לי פה. אני הולך לבית כנסת. אל תלך ואל תפתח מטריה. תודה רבה. חכמים לא מתירים לך ללכת לבית כנסת עם איסור. אתה לוקח מלאך לבן איתך לבית כנסת, ומלאך שחור של המטריה השחורה. כן, מה אתה אומר? זה כמו, ביד אני מחזיק אותה. זה שאני מחזיק ביד את הגג, את הטלית. אז הרב אמר, אין למחות בידם, יש להם. אבל המטריה, שימו לב. שימו לב. תנו לי לענות. בזמן, בוא נגיד בדור הקודם, עוד בדור הקודם, כך כותב החזון איש,
שהמטריה הייתה קשה לפתיחה. זאת אומרת שהיה מורכב קצת והיה קצת קשה, היה קושי לפתוח. כמו היום, אתה לוחץ על כפתור, טיק, והמטריה פק, ואז היא נפתחת לך. אבל כמו שהיא נפתחת בקלות, גם תבוא רוח מזרחית צפונית ותעיף אותה בקלות והיא מתהפכת. הכל בדור שלנו בא בקלות והולך בקלות. אני את המטריה קשה פתחתי ביום שישי, השארתי אותה מוכנה, רק שרתי אותה. זה שאלה יפה. אם אנחנו אומרים, בא החזון איש ואומר שאסור לפתוח מטריה, כי אם חז"ל אמרו שאסור לפתוח, ואם בדורות הקודמים קבעו לנו שאין לפתוח מטריה בשבת, למה? כי לכאורה אתה לא מחזיק את הגג ביד. אתה לא מחזיק את הגג ביד. אם תיקח רק את הניילון של המטריה, תחזיק אותו בשתי ידיים, זה יהיה דומה לטלית של החתן. אבל פה אתה עכשיו פותח קלונסה. יש פה איזה קלונסה מסוימת, יש פה ברזל, שהברזל הזה הוא פותח לך ברזלים בעיגול, והם מחזיקים את הגג. ממילא זה אוהל ערי, גלת אוהל ערי. רק מה? באו חכמים ואמרו, מה הדין אם אני אעשה את האוהל עכשיו? בן אדם בנה לו אוהל ביום שישי, מותר לו להיכנס לאוהל? לשבת בתוך האוהל? ודאי. בן אדם בנה לו פרגולה ביום שישי, גג, מותר לו לשבת בפנים? ודאי שמותר לו. אז אם אני אפתח את המטריה ביום שישי ואני ארצה לבוא איתה לבית כנסת ביום שבת, למה לא? אבל אני בניתי אותו מתי? אז מה? אני שואל אותך, בניתי אוהל ביום שישי, מותר לי יפה מאוד. זכית עכשיו לזרוק לאוויר את מה שתקח את המתרסים. איך? מה? האוהל קבוע, כמו בית, כמו חדר. אבל זה ערי, לא משנה, אבל זה ערי. אז יפה, אתה גם אומר סברה יפה. יש אומרים מראית העין. מראית העין, רואים אותך, אומרים, רגע, ממתי פותחים מטריה ביום שישי? יש אומרים מראית העין. יש אומרים שחכמים באו ואמרו, אל תשתמש עם מטריה. למה? שמה תבוא לפתוח עכשיו בשבת. זה דבר כל כך שהוא נגיש. אם נתיר לך, אתה תבוא עכשיו לפתוח בשבת. לא, זה לא גזירה של חכמים, זה בדורות שלנו, זה רק בדור שלנו. חכמים באו ואמרו, ואני עכשיו מסכם את זה בשביל השאלה שלך, אף על פי, מה יותר קשה? אני מלמד אתכם כללים עכשיו בגמרא, מה יותר קשה? אף על פי או אף על גב? אז אמר הרב, אף על פי. אף על הפה? לא, יש פה את השפה. נכון? זה קשה, מה? אף על פי? יונתן, אנחנו לומדים גמרא גם, זה גם הלכות וגם גמרות. אבל אני שואל אתכם, אף על גב? אף על הגב. אז מה יותר קשה בגמרא שאתה לומד? איזה לשון יותר קשה? אף על גב. שהגמרא אומר, וזה לא סתם, זה בתוספות וברש"י ובכל מקום שתראו, תמיד שכתוב אף על פי, זה קל יותר. אף על גב זה יותר קשה, אבל זה סתם איזה דובדבן כזה. שימו לב, זה לא סתם, כי יש לשונות של חז"ל. יש ספר שלם של כללי הש"ס. יש כל מיני לשונות של קושיות, איזה קושיה חזקה יותר, איזה קושיה, יש תמה, יש אם תאמר, יש קשה, יש אף על פי. נחזור אלינו, סיכמו חכמים של הדורות שלנו, שאף על פי שלכאורה בהלכה יבשה, אם תפתח את המטריה מלפני השבת, לכאורה יהיה מותר לך ללכת איתה בשבת, אבל מי שיעשה את זה הוא פורץ גדר ונקרא פושע. אני אומר לכם את הלשון של החזון איש, שמביאים אותו כולם על אתר. אדם שיעשה דבר, למה? יש אב שמילתא, יש זילותא דשבת, יש עובדין דחול, יש את הגזרה, יש את מה שאמרת שמה ישכח, יש את לא נראה טוב, יש הרבה סיבות, אבל הסיבות האלה הן כל כך מסביב, ובכל זאת מצווה לשמוע לחכמים, כי אם חכמים ראו את הדבר ואמרו, בזה אל תתעסק. עם מטריה אל תלך בשבת, אפילו שהיא הייתה פתוחה מערב שבת. אין אף אחד שמתיר את הדבר הזה, ללכת עם מטריה שהייתה פתוחה מערב שבת. בואו נחזור אלינו. באו חכמים ואמרו, מה זה לעשות אוהל? אוהל ערי? כן? יפה. מה זה נקרא לעשות אוהל? ובזה אני אסיים.
מה זה נקרא לעשות אוהל? אוהל ערי, שאתה עושה גג בשביל שיציל אותך ממשהו מתחת. אתה עושה עכשיו מטריה מהגשם, אתה עושה שמשייה מהשמש, אתה עושה סדין שלא, אתה עושה סדין בשביל להיכנס בפנים, לבית, לאוהל, כמו שהילדים עושים. לא להעיר, כל מי שאתם רואים עושים אותו דברים, לא להעיר, הכל בנחת, תנסו לעשות את זה, זה לא שיעור עכשיו אבל מה? צריך לדעת את ההלכה, שלא עושים גגות אפילו מסדינים בשבת, ולא מטריות. אומר שיעשו שבת, הוא בא איזה מישהי חרדית. כן? מטריה. כן. לא להעיר. כשהמשכנו ללכת, הוא אומר לי, איך היא מטריה? אמרתי לו, כנראה לא יודעת. מסתם מה שלא יודעים, לכן באים לשיעור תורה. דבר שלומדים מהמטריה הזאת, דרך ההלכה הזאת שאנחנו רואים שאסור להשתמש במטריה בשבת, מה אנחנו לומדים גם? שהיא בהלכות מוקצה, האם מותר לטלטל מטריה בשבת? לא. יפה מאוד. המטריה היא נקראת כלי שמלאכתו לאיסור. דהיינו שאסור סתם כך לטלטל את המטריה בשבת. אלא אם כן אתה צריך את המטריה, לא, אתה צריך את המקום שהמטריה נמצאת, לפי הכללים של מוקצה, ממנה זה יהיה מותר להזיז. אבל סתם כך בן אדם רוצה לקחת מטריה, לשים אותה עכשיו במחסן, או בחדר הזה או בחדר הזה, סתם ללא כל צורך, אסור לו בשבת. כי אם אנחנו אומרים שאסור ללכת עם מטריה בשבת, ואפילו שהמטריה היא פתוחה בערב שבת, באו חכמים ואמרו שאסור, ממילא אנחנו לומדים מכאן שהמטריה היא מוקצה בשבת, ולכן אל תטלטל את המטריה בתוך הבית שלך. אין עניין לגוע במטריה בשבת. מה הדין ללכת עם כובע? כובע שמש, כובע מצחייה של נייק, עם המצחייה. אז בואו נשאל שאלה. כובע סמבררו. סמבררו, יפה, יפה, סמבררו. מאיפה אתה מכיר את הסמבררו? מה? יפה. יש כובעים כאלה. יפה, יש כובעים סמבררו. תשאלו שאלה בכלל על האברכים. האברכים הולכים עם מגבעת, ויש להם אוהל, מצחייה. כמה צריך להיות הגג? כמה צריך להיות הגג בשביל שתחשיב אותו אוהל? 4 טפחים. יפה מאוד. טפח אחד בלבד. כמה זה טפח? 8 סנטים או 10 סנטים למחמירים. 8 סנטים, יותר נכון, המחמירים פה זה למקלים, נהיה פה זה למקלים, אבל כיוון שאנחנו תופסים שזה 8 סנטים, פה זה נהיה חומרה. עכשיו, מה הדין בן אדם? 8 סנטים, זה ככה, 8 סנטים. בן אדם עכשיו, אברך הולך עם המגבעת שלו, והמגבעת שלו עכשיו יוצאת מפה ומפה, או כובע סומבררו, או כובעים של נייק, כמו שנמצא פה אצל היור מר רוני אלקלעי. הנה, תראו, יש לו כובע על הראש. תראו כמה זה יוצא לו. יוצא לו טפח. הוא הולך עכשיו בגשם, לכולנו נרטב המצח, ורוני המצח שלו נשאר יבש. הוא מגיע הביתה עם מצח יבש, כי יש לו כובע של נייק, הוא מגן עליו. אז איך אתם רואים אברכים שהולכים בשבת עם מגבעות? היי! מכאן ראיה שאברכים צריכים ללמוד תורה ולהפסיק ללכת עם מגבעות. שימו לב, כתוב בהלכה שאם הכובע הזה הוא נכפף, מה הכוונה? הוא יורד, הוא לא מחזיק פירות, שימה עליו עכשיו פרי, הוא ייפול. אז יש לו דין של בד, יש לו דין של בגד. דהיינו, אם הכובע, השוליים שלו נכפפות, נכון שיש בזה מחלוקות, אבל אני אומר לכם את ההלכה הסופית. למה מותר ללכת עם מגבעת בשבת? דבר ראשון, כיוון שהשוליים שלה נכפפות. אם אתה תשים עכשיו תפוח או פרי על המגבעת, הוא ייפול? המגבעת, השוליים שלה, יחזיק את הפרי? לא. אז זה לא גג, זה לא גג. המטריה, הברזלים מחזיקים, לא הניילון. אם תשים על הניילון הזה, כלום. איך אתה מחפש את ההיתר של מטריה? סגרנו את מטריה, אסור מטריה, וגם אם תראה כתוב, זה טעות. אל תלך. אין, אל תנסה לחפש עכשיו, תשים לי את הפירות על המטריה. אין מטריות בשבת. אתה לא יכול לבוא להתפלל? שים שקית של פח זבל ותבוא לבית כנסת. כולם עושים, אשרי ואשרי חלקם, מי שסומך על האירוע. נחזור אלינו, אני רוצה לסיים. שימו לב, המגבעת הזאתי, דבר ראשון, הגג צריך להיות קצת קשה. האוהל ערי צריך שהוא יהיה קצת קשה, קצת קשיח, נכון?
נכון? אם הוא לא קשיח, זה לא נחשב גג. אם הוא לא קשיח, אז למה בסדין? כי בסדין המטרה שלך זה באמת לעשות גג. זאת אומרת, אם יש לך מטרה לעשות גג, אז גם סדין זה יהיה אסור, שאתה תעמיד אותו. אבל כיוון שהכובעים האלה אין מטרתם שזה יהיה גג, וגם זה לא קשיח, לכן כיוון שעושים את זה לנוי, המקבעת הזאת והסומבררו הזה זה לנוי, וגם הוא נכפף, אז ברגע שיש לנו פה גם שזה נכפף אז זה לא כמו גג, זה לא קשה, וגם אתה לא רוצה את הלמטה, אתה לא רוצה את הלמטה, אין לך עניין בלמטה, אז איזה גג זה? בן אדם שכח לשים סדין, בן אדם שכח לשים מפה על השולחן, מה תגיד לו? אסור לך לשים עכשיו מפה על השולחן? למה? למה אסור לשים מפה על השולחן? כי עכשיו מה אתה עושה? אתה יוצר למטה אוהל. האם זה אסור בשבת לשים מפה על השולחן? מותר. למה? וכי אני רוצה את הלמטה? אני לא רוצה את הלמטה. גם אם שכחת לשים, גם אם שכחת, אני לא רוצה את הלמטה. מה, אני צריך את הלמטה בשביל הרגליים? ודאי שלא. מותר לשים מפה. אז ככה זה גם הדין בכובע. סומבררו אפשר לשים תפוח. ולכן בכובעים שהולכים איתם לנוי, לנוי, סומבררו, כובע אברכים סומבררואים. שימו לב, ברגע, שימו לב, כיוון שיש בזה מחלוקות אני לא נכנס לזה, ולכן המקבעת כיוון שהיא נכפפת היא לא קשה, וגם שמים אותה רק בשביל כבוד ולנוי, לכן מותר ללכת איתה בשבת. אבל אם אנחנו נעשה עכשיו חשבון, אז הכובע הענק הזה שלובש פה רוני, הכובע הענק הזה מצד אחד למה הוא הולך איתו? למה הוא נברא? בשביל השמש. זה כובע בשביל שלא ייכנס שמש. הבריאה שלו נוצרה, הבריאה בששת ימי בראשית, הכובע הזה שבראו אותו, שיצרו אותו בבית חרושת, זה נקרא כובע שמש. הוא נכפף הכובע שלו, תנסה לכופף אותו, הוא לא נכפף. אם הוא קשיח, אם תשים, מה זה דין של בגד? זה לא דין של בגד. פה יש לו דין של בגד, אבל פה מה שיוצא טפח אין לזה דין של בגד. אם תשים עליו עכשיו פרי, הפרי ייפול? יחופף אותו? לא, הוא יתגלץ, בסדר, הוא יתגלץ. אבל כיוון שהגג הזה, טפח, הוא קשיח וייצרו אותו נגד שמש, תגידו לי אתם עכשיו תהלכה, מותר ללכת עם כובע כזה בשבת? לא. אסור ללכת עם כובע כזה בשבת. אבל אם אתה צודק, אבל אם אתם רואים מישהו בא לבית כנסת עם כובע כזה של נייק, אתם מעירים לו? לא. לא מעירים לו. יש רב, הרב יעיר לו. הרב יודע שלפי שיטת רש"י, רש"י אומר כל שעושה לנוי, גם אם הוא קשיח מותר ללכת איתו. נכון שזה לא להלכה, אבל לא מעירים, כי ברגע שאתה תעיר, אתה ירית לו בראש, אז לכן, אותו דבר, אתה לא מגיע עם הכובע הזה בשבת. למה? כי יש פה טפח, יש פה 8 סנטים, יש פה 8 סנטים, הוא יבוא עם כובע גרם, כובע גרם, ולכן יש 8 סנטים, תבדוק, אם אין 8 סנטים, הוא יכול לבוא. לכן החזון איש היה הולך בשבת, לחזון איש היה מקבעת, והשוליים של החזון איש היו מאוד מאוד קצרים. למה? הוא רצה לחוש לדעה שאפילו נכפף לא רוצה ללכת איתו בשבת. ולכן כובע של אברכים מותר, אבל כובע נייק בעיה בשבת. וגם אם אדם בא איתו בשבת, יש את שיטת רש"י, איך אתה אוהב, יש לו על מה לסמוך. אין לו על מה לסמוך, אין לו על מה לסמוך, אבל לא מעירים לו. יהי רצון שנזכה בעזרת השם להידבק לאור הגדול של התורה מעל הגיגית, ולא להישאר בחושך של העולם הזה. זכיתם, באתם לשיעור תורה. איך אני אומר תמיד? השיעור תורה הזה, את הכל אפשר לקחת לאדם. את האוטו, את הבית, את האישה, את הילדים, את הזה, את הבגדים, את הכל. כלום לא יישאר.
אבל מישהו יכול לקחת לך עכשיו את החצי שעה הזאתי? אפילו פוטין יבוא עם כל צבא רוסיה, הוא לא יכול לקחת את החצי שעה של התורה, כי זה רוחני, אי אפשר לתפוס את זה. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא כל זה כל ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו